אהלן, שלום חברים. קוראים לי נתנאל ואני גר כאן בים המלח. כן, ממש כמו שאנשי תל אביב גרים בים תיכון. כשאני מכין טוסטים לבית ספר, אני רואה את הים מהחלון. הכביש שאני הכי אוהב הוא הכביש הזה, שמחבר את ירושלים עם ים המלח, כביש שבשביל רוב האנשים הוא רק הדרך מהצפון לים המלח או לאילת. אבל מי שמכיר יודע שזה אחד הצירים הכי חשובים בארץ ישראל, בסביבו יש אתרים נסתרים ומרתקים. אני רוצה להזמין אתכם להצטרף אליי לטיול רכוב עצמאי בצפון מדבר יהודה וים המלח, סיור שבו נגלה אתרים לא מוכרים, נופים עוצרי נשימה וסיפורים מרתקים. נבקר גם באכסניית השומרוני הטוב, מנזר סנט ג'ורג' שתלוי על צל ההר, נראה אמני פסיפס וכנסיות על נהר הירדן, ציורי גרפיטי ואומנות במבנים נטושים, ונקנח בטבילה כאן, במים הצלולים של עינות צוקים. כל מה שנשאר לכם לעשות זה לקנות את הסיור. אני כבר מחכה לכם בשומרוני הטוב, בדרך שיורדת לים המלח. להתראות!